הייתי בעייתית. הייתי הילדה הכי טרוריסטית שיש בבית. האחים שלי שקטים לידי, מה זה שקטים? חבל על הזמן. הייתי כל הזמן בורחת לאמא שלי באמצע הלילה, חוזרת בבקרים. היא הייתה מטלפנת, לא הייתי עונה לה לטלפונים, או שהייתי עונה, או שהייתי אומרת לה, אני עוד שנייה בבית, אני עוד שנייה בבית. כן, אמא שלי סבלה הרבה בגללי כשהייתי צעירה, כאילו, עד כמה? 11, 12, 13, 14. באותו זמן אמא שלי לא בטחה בי כל כך, כאילו, היא בטחה אבל לא בטחה. כי... כן, משתוללים, כאילו, הייתי עושה דברים שהאחים שלי לא היו מעזים לעשות גם בגיל הזה. הוא לא היה מוכן שאף אחד ייגע בו. והוא אמר, אני יכול לקום, אני יכול ללכת, ובאמת, וואי, איך שמחתי. הלכנו למסעדה, בטיילת בבת ים, וישבנו וצחקנו. יום אחרי, אני באה לבית חולים, והוא פשוט פרפר לי מול העיניים. כאילו, זה היה מטורף, באמת, זה היה... לא ידעתי מה לעשות, התחרפנתי. אני רק זוכרת שצעקתי, אבא שלי מת, בואו מהר, ופתאום אח שלי בא, תפס אותי, הרגיע אותי. וזהו, דברים לא קלים עברתי. הוא כנראה, כאילו, האחיות אמרו שהוא רוצה להגיד לי משהו, והוא לא היה יכול. כאילו, אז בגלל זה קרה. פתאום העיניים שלו נפתחו, נסגרו, כל הגוף שלו רעד, כאילו הוא קבל התקף, משהו כזה. לא יודעת איך להסביר את זה, זה היה כאילו... וזהו. ואז אמרו לי שזה התקף כזה, שזה משהו... שזה ברגיל, כאילו, לא יודעת. לא מבינה כל כך בזה, אבל הם אמרו שזה לא רציני, שזה לא, כאילו, לא משפיע על התהליך. ישר ידעתי שזה סרטן. כאילו, למרות שהייתי צעירה, אבל אתה מבין, כאילו, השיער מתחיל לנשור, הוא ירד איזה 40 קילו, הוא נהיה עור ועצמות, כאילו, הבנתי שפחות או יותר זאת המחלה. היו לי שיחות, אבל הוא לא היה מגיע. תמיד הייתי אומרת לו, בבקשה, תעבור את זה, כאילו... הוא ניסה, אבל הוא לא כל כך הצליח. כאילו... עד היום אני לא מתמודדת עם זה, ובגלל זה גם עשיתי את הקעקוע, כדי לא... כאילו... לא יותר מדי. לא יודעת איך אני אסביר את זה, זה כאילו... אני מנסה כאילו כמה שיותר גם לא לדבר על זה, וגם אם שואלים, אז כאילו... אני נורא ביצ'ית בקטעים האלו. כאילו שאם בן אדם זר התחיל לדבר על אבא שלי, אני ישר אגיד לו, נפטר, מת, נו מה? זה מין... הגנה כזאת, לא יודעת, מין... מנגנון כזה שישר אוטומטית המילים האלו עולות לי לראש ישר, כאילו אין. איפשהו אני חוסמת הרבה מעצמי. אני כאילו... הרבה דברים אני דוחה מעליי, הרבה דברים כאילו... אני לא משלימה איתם בגלל שהוא נפטר. בגלל ש... לא יודעת איך להסביר את זה, זה תהליך שאני צריכה לעבור, ואפילו אחרי 7 שנים לא הצלחתי קמצוץ לעבור. הם היו מסבירים לי שהוא לא פה, והוא לא יחזור, כל מיני, כאילו אתה יודע, דברים כאלו שנסות להרגיע אותי וזה, אבל אני לא מדברת איתם על זה. הוא נפטר בדיוק בכיתה ט' והיה לי נורא קשה להמשיך ולחזור ללמוד, וכאילו, לא שהייתי תלמידה מצטיינת, אבל אתה יודע, תמיד אח שלי נתן לי לשאוף למאיות ולזה שתמיד יהיה מושלם ודברים כאלו, אבל באיזשהו מקום, בגלל שאמרתי,
אין לי אבא, אין לי זה, זה תמיד היה כאילו תירוץ כזה. זה... לא היה, זה עדיין, זה תירוץ, כאילו, למה אני לא עושה דברים בשלמותם. איבדתי את הדבר הכי חשוב לי בחיים, אז כאילו שככה לא מפחיד אותי כלום. כמה שזה עצוב להגיד את זה, אבל לא. הרבה כאילו במבט ראשוני חושבים שאני ארסית, שאני איזה... לא יודעים איך לעשות הכללה בין פרחה לארסית, לפריקית, ללפעמים סנובית, אני קצת מכל דבר. כשצריך אני ארסית, כשצריך אני פרחה, כשצריך אני ביישנית, כשצריך אני מדברת בשפה מאוד מאוד גבוהה ורהוטה. אני מתאימה את עצמי לסוג האנשים שאני איתם.